בשבוע הבא יהיה מבחן על אלגוריתם, צריך להתכונן. אוף, אלגוריתמים זה הנושא הכי משעמם בעולם. שלום, אני מילי. המילה שתלמד אותך מה זה באמת אלגוריתם. אלגוריתם זה רשימת הוראות ברורות שמובילות אותנו צעד אחרי צעד אל הפתרון. לדוגמה, איך לצחצח שיניים, לפתוח ברז, לשים משחה, לצחצח ולשטוף. הידעת שהאלגוריתם הראשון הומצא עוד ביוון עתיקה על ידי אוקלידס, והוא נקרא אלגוריתם אוקלידס. זה האלגוריתם הראשון? לא, אני המצאתי את האלגוריתם שעוזר לנו למצוא את המחלק המשותף הגדול ביותר לשני המספרים. אז איך זה עובד? ניקח שני מספרים, a ו-b, נחלק את a ב-b. השארית r. אם השארית שווה ל-0, אז b הוא המחלק המשותף הגדול ביותר. אם לא, מחליפים את a ב-b ואת b ב-r, חוזרים על אותם השלבים עד שאין יותר שארית. לדוגמה, 120 ו-45. ניקח את 120, נחלק ב-45, זה יצא 2 עם שארית 30. ניקח את 30 ואת 45, נחלק את 45 ל-30, זה יצא 1 עם שארית 15. ניקח את 30, נחלק ב-15, זה יצא 2 ללא שארית. אז המחלק המשותף הגדול ביותר הוא 15. דרך אגב, את יודעת שהראשון שחשב לשלם אלגוריתם במכונה שלו היה אלן טיורינג? בזמן מלחמת העולם השנייה, הנאצים בנו מכונת אניגמה שהצפינה קודים. הצפנה מאפשרת להפוך הודעה רגילה לבלתי מובנת, ורק מי שיש לו את המפתח יכול להבין. את יודעת שהבניבי הבוהמה של יזהר כהן שהציג אותנו באירוויזיון גם נחשב הצפנה? הבניבי הבוהמה זה בעצם שפת הבית. הבנתי, בית זה מפתח. נחזור למכונת האניגמה. כל יום הנאצים שינו את ההגדרות של המכונה. אם מישהו לא ידע את ההגדרות של אותו היום, הוא לא יכול לקרוא את ההודעה. טיורינג וחבריו בנו את הבומבה שפיצחה את הקודים האלה. טיורינג וחבריו קיצרו את המלחמה בלפחות 2 והצילו מיליוני אנשים מלמות. טיורינג ידע שההודעה אחת צריכה להתחיל במילים התקפה היום. הוא תכנת את המכונה לבדוק כל שילובי הגדרות ולעצור אם ההודעה המתורגמת יוצרת מילים הגיוניות. במקום שאדם אחד יבדוק עשרות מיליוני צירופים, מכונה עשתה את זה במהירות עצומה. מכונת טיורינג שלו השתמשה באלגוריתם סדר פעולות שכלל קלט, הודעה מוצפנת, בדיקה, האם זה מתחיל בתקופת התקפה היום. אם לא, עבור לשילוב הבא. אם כן, עצור, מצאנו. האם חשב שמחשב יכול לחשוב? אם את מדברת עם מישהו ולא יודעת אם הוא אדם או מחשב, וזה באמת מבלבל אותך, אז לפי טיורינג, ייתכן שמחשב מצליח לחשוב, לא כי הוא באמת חכם, אלא כי הוא מצליח להתנהג כמונו. נכון מדהים? הבסיס שטיורינג הביא, הוא הביא למחשב הישן, לאחר מכן אל הלפטופ, לאחר מכן אל הטלפון הנייד, ולאחר מכן לרובוטים ואפילו אל ה-AI. יפה מאוד עדי. אז מה למדנו ילדים? למדנו על הגדרה של אלגוריתם ועל האלגוריתם הראשון של אוקלידס. למדנו גם על הצפנה ועל מכונת הצפנה הראשונה שחוברה לאלגוריתם והיוותה בסיס למחשב, ואפילו על מבחן טיורינג. תגידי, עדי, עשית את הסרטון הזה לבד או שהמחשב?